אם זז. זה כבר. פשוט. אני בחדשות. תזוז. רוצה אוכל? הוא לא זז, אז נעבור לתנין 2. את כבר קוראת תנין 2. במים. תנין 2, האם אתה זז? אני זורקת עליך אוכל אם אתה לא זז. תזוז. אוקיי. תנין 2 גם לא זז, אז נחזור לא, לתנין תנין 1. 2 זז. רק תזיזו את הראש כדי לראות אותו זז. הוא ממצמץ, התנין ממצמץ. אתם לא רואים את זה במצלמה, אבל הוא ממצמץ. הוא לא ממצמץ. הוא ממצמץ. הוא כן, הוא הרי ממצמץ. אני רואה עליו רק את הזבובים. הוא מצמץ, הוא מצמץ. נחזור לתנין 1. בואי כבר נעבור מהתנינים. למה? אבל אני רוצה בשידור חי. נו, נלך לשידור חי במקום אחר. בשידור חי לכל חי. גולומה. שידור חי לכל חי. תנין! אליגטור. טוב, התנין לא זז, אבל קודם ראינו אותו זז.